אנחנו יודעים שיש הליך משפטי שמתנהל בהאג, ושירים של חיילים שיסרף לכם הכפר, זה לא בדיוק עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. השאלה היא... זה שאנחנו יהודים לא עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. רגע, שנייה, אני רק אבל רוצה לפני שאתה... כמה שירים גם שירים אחרים שלא יוצרים לנו בעיה. לא, רגע, חשוב לי, אני חייב. תן לי. יש לי משהו. אני לא יודע אם אתה עוקב אחרי החדשות. אנחנו שורפים להם את הכפר. זה טוב שאנחנו שורפים להם את הכפר. אז אני רוצה, באמת, יש לי עכשיו משהו לגבי מה שאתה שאלת. לא יודע אם פה מישהו ראה את הסרט, מה שראו אותו בכנסת, של 46 דקות. ושם ראיתי רק קטע קטן של דקה שהספיק לי, של אישה בריאיון שחתכו לה את הבטן כשהיא... לא, לא, זה פייק, קובי, זה פייק. הקטע הזה של המוציאים, שחותכים וכל הדבר, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. את הסרט אתה ראית? אני ראיתי את הסרט, אני ראיתי את הסרט. מה שרץ ברשתות, שחותכים בן אדם ומוציאים לו איברים... אתה מדבר על שני אירועים אחרים. לא, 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 זה משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר. את הסרט ראיתי, והיו שם דברים, מי כמוך יודע שראה, קשים מנשוא, ואני אגיד את זה בכל מקום. לא רק אני אומר את זה, דרך אגב, גם כל החיילים חושבים כמוני, כמו שאמר ידידי יקר, אנחנו לא שורפים את הכפר, אנחנו מוחקים להם את הכפר וצריכים לשרוף להם את הכפר. אני, לי מותר להגיד את מה שלא... אבל חשוב להגיד בעניין הזה... לא, משה, הרצינות שאתה מתייחס, אתה באמת לאיזה דיון. זמר שר שיסרב לכם, הכפר, אתה יודע, כל העולם עולה באש, אוקראינה הרוסים שורפים אותה, באפריקה שוחטים... אבל משה כהן היה חשוב לו שבישראל, חס וחלילה, מישהו לא יוציא את המילים, יש גם קו אדום. אני רק מזכיר לך שביידן הציב לנו קו אדום, וזה 30,000 פלסטינים. 29,990, הוא עובר. כן, ידידיה לסיום, בבקשה. מה 30,000 כל יום? רגע.